ליאור לוי יוצא לסללום יפה, מאבד את זה אולי בניון, יעשה קצת סדר. זהו טלב טוואטחה, כדור עמוק לוויה ממשה, שם אותו מול השוער, הצלה גדולה של אלמדון, בניון מוסר את זה לעזרה, וזה הולך פיבה, 1-0 מכבי חיפה, הרגש הירוק מתפרץ בפעם הראשונה הערב, איזה גול גדול של עזרה, איזה בישול ענק של יוסי בניון. כדור ענק שלו לאמשה, יציאה גדולה של אלמדון שמצליח למנוע שער, בניון מפרגן לחן עזרה, משאיר אותו במצב שאי אפשר להחמיץ ממנו, וחן עזרה בועט נהדר, יש שם השחקן בתוך השער וחן עזרה עושה נכון, הוא בועט לגובה, שגם במקרה אם השחקן בקו השער רוצה להרחיק את זה, הוא עושה את זה רק עם היד, והכדור הזה ברשת, ואתה יודע, זאת התרופה הכי טובה למחלה של מכבי חיפה.